אנחנו אומרים בלב התפילה שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. יש לזה הרבה פירושים ואדם צריך לכוון למעשה בכולם, אבל אין זמן. אבל לפני כן לכל הפחות צריך להבין מה המשמעות. אז יש פירוש שרש"י אומר אותו, שעכשיו השם הוא אלוקינו ועתיד להיות השם על כל העולם כולו. ויש עוד פירוש שהוא בבסיס הפירוש הזה, שאומר שבתוך כל אחד ואחד מאיתנו יש כוח אלוקי שמניע אותו, אחרת הוא לא היה קיים. זה הפירוש השם אלוקינו. אבל הכוח האלוקי שמניע אותנו הוא מחובר עם כל הכוחות האחרים. זאת אומרת, מה שמניע אותי זה גם מה שמניע אותך. וגם מה שמניע אותו, וגם מה שמניע את כולם, אז בסוף הוא אחד, אז גם אנחנו אחד. זה מסביר דבר מאוד משמעותי, מאוד גדול. אנחנו עכשיו עוד מעט חנוכה, אז אנחנו שואלים, היוונים שהיו מבולבלים בתחום הזה, החטא שלהם היה בין אדם לחברו או בין אדם למקום? והתשובה היא, זה אותו דבר. הם עבדו עבודה זרה, ובגלל זה, אז הם אחר כך, הם לא מרגישים שיש צורך לכבד אחד את השני. ואמרו, כל קלה שמתחתנת וכו', תיבעל לגמור תחילה. שזה בן אדם לחברו הכי גרוע שיכול להיות. למה? כי אין השם אלוקנו, אז אין השם אחד. אבל אברהם אבינו, התורה שלו באה ואומרת, השם אלוקנו, אם אלה אני אוהב את כולם, אם אלה אני עושה חסד לכולם. אז זה צריך לדעת את הדבר הזה, כשאדם יודע שהשם אחד, אתה אחד, ושמך אחד, ממילא מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ. זה בא ביחד. יהי רצון נזכה להמשיך בדרכו של אברהם אבינו, וראו כל בשר, כפי השם דיבר, אמן ואמן.